שלום חברים וברוכים הבאים לסווטה טרו סופ. מה שלומכם? כמו שאתם יודעים, אני חולת סבון מוצק, אני אוהבת להכין אותו, אני אוהבת להשתמש בו, אני אוהבת טכניקות, אני אוהבת חומרים, אני אוהבת להכין סבון מוצק כמו שאני לא אוהבת לעשות דבר אחר בחיים. אבל עדיין יש לנו אנשים קרציות שאוהבים סבון נוזלי. אז הסרטון הזה הוא בשביל הקרציות האלה שמתעקשים להשתמש בסבון שהוא סבון נוזלי. הסבון שאני אדגים את ההכנה שלו היום זה סבון קסטיל, כלומר סבון 100% שמן זית. מההתחלה ועד הסוף, כרגיל, אגלה לכם את המתכון. גם מתחת לסרטון יהיה לכם את המתכון, זה מי שלא מספיק לרשום. תיכנסו לדיסקריפשן בוקס, לתא מידע. יהיו שם עוד פרטים, עוד דברים חוץ ממתכון, לינקים שמושעים לרכישות בארץ ובחול, עם הנחות כאלה ואחרות. סבון נוזלי, כמו כל סבון בעצם, אפשר להכין בכמה שיטות. בשיטה חמה, בשיטה קרה. אני אדגים היום הכנת סבון בשיטה חמה, בבן מרי, בסיר כפול. הדגמה הקלאסית של הכנת סבון בסיר בישול, לא מתאימה לכולם, כי לא לכולם יש סיר בישול, זה עולה כסף, צריך לאחסן אותו איפשהו. כאן אנחנו נשתמש בבן מרי, וזה פשוט יותר ממה שאתם חושבים, אז בואו נכין סבון. אני מתחילה בכך שאני שוקלת 500 גרם של שמן זית. כמו שאתם יודעים, בסבונאות אנחנו עובדים עם משקלים ולא עם נפחים. כלומר, לא כוס, לא חצי כוס, אלא 500 גרם בדיוק. עכשיו אני מכינה בן מרי. מה זה בן מרי למעשה? בן מרי זה סיר כפול. כלומר, בסיר אחד, סיר רגיל, אנחנו ממלאים מים ושמים סיר אחר. אם הסיר שלכם השני נוגע במים של הסיר הקודם, צריך לרוקן ולעשות ככה שהסיר לא ייגע במים. כמו כאן למשל עכשיו. אני משתמשת בכלי זכוכית לצורך הדגמה שיראו טוב יותר. זו זכוכית שעמידה לחום. אתם יכולים להשתמש בסיר נירוסטה וזה יהיה מושלם. סבון נוזלי משמן זית מורכב מארבעה מרכיבים בלבד. את הראשון, שמן זית, ראיתם. עכשיו, מים מזוקקים. המים חייבים להיות מזוקקים על מנת שסבון יהיה שקוף. שימוש במים לא מזוקקים בסבון יגרום לסבון להיות עכור. עכשיו אני שוקלת פוטסיום הידרוקסיד או פוטש. כמו סודה קאוסטית זה חומר מאוד פעיל. צריך לנקוט באמצעי זהירות כשעובדים אותו. צריך לעבוד באזור מאוורר היטב. עם כלים שהם לא מגיבים עם סודה קאוסטית. כלומר, סיליקון מתאים, נירוסטה מתאימה, פלסטיק כימי מתאים, זכוכית עמידה כימית מתאימה. ואלומיניום לא מתאים בכלל. לעבוד עם כפפות ומשקפי מגן. בכל מקרה, כל האמצעי זהירות ובטיחות של עבודה עם חומרים כמו סודה קאוסטית ואשלגן קאוסטי, לינק עליהם יש לכם מתחת לסרטון. בבקשה תהיו זהירים. החומר הרביעי שאני משתמשת בו למתכון זה גליצרין. גליצרין הוא לחוטן, הוא עוזר להמיס את הסבון יותר מהר במים. לסבון שקוף יותר. עכשיו אני הורדתי את השמן מבן מרי, הטמפרטורה שלו בסביבות 70 מעלות, וזה טמפרטורת העבודה שאנחנו נרצה שתהיה בזמן הכנת הסבון, 70-80 מעלות צלסיוס בערך. עכשיו אני שופכת את האשלגן קאוסטי לתוך המים, כן בזהירות, אבל די מהר, כי אני רוצה לנצל את הטמפרטורה שנוצרת, תוך כדי הערבוב בשביל לזרז תהליך הבישול של הסבון. עכשיו אני מוסיפה גליצרין, אני מוסיפה אותו בתחילת התהליך, לפני תחילת הבישול אפילו, ככה הוא מתערבב טוב עם כל שאר המרכיבים ונהיה חלק בלתי נפרד מהסבון. אני לוקחת בלנדר ומביאה את הכל למצב של טרייס, נגיד ככה, מערבבת שזה יהיה אחיד. אני מערבבת בערך חצי דקה, עד שסבון נכנס לטרייס, ואחרי זה לוקחת ומעבירה אותו לבן מרי. המים בסיר רותחים, צריך להיזהר כמובן, כי זה חם, והחום של הסיר עם המים בערך על ממוצע כזה באמצע.
אחרי 15 דקות אני באה ופותחת את הסיר. אני רואה שיש היפרדות, ששמן הוא בנפרד ועוד משהו מוצק כזה בנפרד. אני לוקחת בלנדר ומערבבת. אני תוך כדי בודקת טמפרטורה, שזה עדיין 75-80 מעלות כזה, לא יותר. אני משאירה את המכסה של הסיר סגור בזמן הבישול של סבון, מה שנקרא, על מנת למנוע בריחה של המים, התאדות שלהם, אידוי, ועל מנת לשמור על החום של הסבון בפנים, שהוא יהיה אחיד ולא יהיה החלק התחתון חם יותר והעליון פחות חם. שוב פעם אני פותחת, כלומר חצי שעה מאז שאני שמתי את הסבון על סיר כפול, ועוד פעם אני משתמשת בבלנדר בשביל לחבר את הפאזות ולאחד אותן. מאוד חשוב לא להשאיר סבון ללא השגחה, כי אם החום של הסיר יהיה חם מדי, הסבון יכול לברוח, וזה ממש משהו שאנחנו לא רוצים שיקרה. או המים יכולים להיגמר ואז הכל ישרף שמה. בקיצר, לא להשאיר את הסבון ללא השגחה. 45 דקות מתחילת התהליך, אני פותחת עוד פעם, ואני בודקת ואני רואה שהסבון הפך להיות אחיד, כמו מין משחה כזאת, כמו רוטב, כבר שום דבר לא נפרד. והנה אתם רואים, זה ממש כמו בצק כזה סמיך. זה שלב של ג'ל, מה שנקרא, בשיטה חמה. ועכשיו אני רוצה לקחת דוגמית של הג'ל הזה, לקחת מים מזוקקים, כמות קטנה. אני משתמשת בכוונה בצנצנת שקופה, בשביל לראות אם הסבון שאני מערבבת עם המים הם שקופים. אפשר לראות שהמים הם שקופים, ורואים טוב דרכם ואין משהו לבן. אני עושה בדיקת pH ומקבלת pH בין 9 ל-10. זה אומר שהסבון סיים את תהליך הסבוניפיקציה ומוכן. הנה אני מנערת, תראו איזה יופי הוא מקציף. זה גם סימן שהסבון כבר סיים את ההבשלה שלו ואפשר להתחיל לדלל אותו. אוקיי, אני שוקלת את המים שאיתם אני מדללת את הסבון. צריך לקחת לפחות כפול מים ממשקל הסבון. כלומר, אם היה לנו 885 גרם של משחת הסבון, אז צריך להוסיף 1,750 גרם של המים לפחות. כמות המים נורא תלויה בסוג של שמן זית שאתם משתמשים בו. אני שמתי לב שמסוגים שונים של שמן זית יוצא סבון בסמיכות שונה. יש שמן זית שנותן סבון סמיך יותר, יש כזה שנותן מדולל יותר, דליל יותר. תתחילו מיחס 1:2 של סבון למים, ואם תראו שזה סמיך מדי, אז תמיד אפשר להוסיף עוד קצת מים. עכשיו אני לוקחת בלנדר ומנסה לרסק את משחת הסבון במים ולעזור לה להתמוסס מהר יותר. אני מחזירה את הסבון לבן מרי על עוצמה נמוכה של 2-3 כזה, לתקופה די ארוכה. זה בכלל לוקח זמן, הדילול של הסבון, זה יכול לקחת אפילו כמה שעות טובות, אז להיות סובלניים וכל רבע שעה, חצי שעה לבוא, לערבב ולראות מה שלום הסבון. תראו איזה פייסט סמיך התקבל, איזה משחה סמיכה. עכשיו תוך כדי ערבוב אתם רואים שהסבון מתחיל להיות שקוף יותר, מדולל יותר. ככה אני משאירה אותו לכל הלילה, פשוט מכבה את בן מרי וחוזרת כבר בבוקר לעבוד איתו. בערך 10 שעות לאחר תחילת הדילול של סבון הוא כבר התקרר, ואפשר לראות שיש לו חלק מן קרום כזה שנוצר מלמעלה, וזה סבון מרוכז. זה סבון שלא היה לו מספיק מים להתמוסס. אני לוקחת עם כף ומורידה את הסבון הזה לצד. הסבון הזה אפשר לדלל אותו גם ולהשתמש בו אחר כך כסבון לגוף או לידיים. אפשר להשתמש בו לכביסה עדינה, כי הוא מצוין לכביסות עדינות. ואת הסבון עצמו אני מעבירה לבקבוקים שבהם אני אשמור את הסבון לאבא. הסבון הוא במרקם של דבש, יחסית סמיך, לא להיבהל,
כאשר הוא יתחמם הוא יהיה נוזלי יותר. עכשיו אני מטפלת בקצף הזה שהתקשה בקרום שהיה על הסבון שצף שמה. אני עם הבלנדר עוד פעם מערבבת ושם אותו בצד. עכשיו אני מנגבת את הבקבוקים ואני מכינה מדבקות עם השם, מה יש בפנים, שזה סבון שמן זית, כמה יש, ליטר, ותאריך של הכנה. כי ללא חומרים משמרים, סבון נוזלי יכול לשמור ללא צמיחה של פתוגנים בפנים עד חצי שנה, ואני רוצה לדעת שאני לא עוברת את הזמן הזה. בנוסף אני רוצה להזכיר לכם שסבון נוזלי למכירה במדינת ישראל דורש אישור של משרד הבריאות. לכן הסבון שאני מכינה עכשיו הוא לשימוש ביתי פרטי. עכשיו אני עושה בדיקה של הקצפה של סבון, וזה משקף בשתה חמה שאפשר אותו סבון לשטוף את הכלים שהכנתי איתם את הסבון. כמו שאתם רואים, הקצפה היא מאוד עשירה. אני שמה יחסית לא הרבה מים, אבל הקצף הוא מאוד עשיר, וגם עם הספוגית. ממש אין לי מה להגיד, הסבון מאוד נעים לידיים, וכמות הקצף פשוט מטורפת. עכשיו אני בודקת אם הסבון משאיר כלים נקיים. כך יודעים, על הברז אני שוטפת את הברז עם הסבון, עוברת עם הסמרטוט, ואם יש שם שמן חופשי הוא נשאר על הנירוסטה. בדרך כלל זה מה שמלכלך את הכלים, השמן שנשאר על הכלים, ואני רואה שהכל שקוף, הכל מבריק ואין סימנים של שמן, ואני מאוד מרוצה מהסבון. עכשיו אתם רואים בקבוק שעושה קצף, יש כאלה בקבוקים שעושים קצף ישר כשלוחצים עליהם. ממלאים אותם בשליש מסבון המדולל המוכן שלנו, עוד 2/3 מים מזוקקים, מערבבים ובודקים איזה קצף יוצא. אם רוצים סמיך יותר או מדולל יותר, אפשר להוסיף מים או סבון כרצונכם. אז אם אתם אהבתם את הסרטון איך לקבל מ-500 גרם שמן זית כמעט 3 ליטר סבון שמן זית נוזלי, תנו לייק, תכתבו לי תגובות, אני עוברת על כל התגובות ועונה, אני מאוד משתדלת. תודה על הצפייה וביי בינתיים.